מאפה פסטה עם גבינות, מוקרם מלמעלה, מאפה מאוד טעים, מהיר וקל הכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. פתחתי מים בסיר, עכשיו אני שמה פנימה מלח, מלח ככפית של מלח. יש לי כאן פסטה, כאלה צינורות. ככה אני חושבת שמתאים, או בצורת ביסלי. אני מבשלת ככה לפי מה שכתוב, לפי הוראות היצרן. זה משהו כמו 11 דקות. אתם צריכים שהיא תהיה אל דנטה, ולאחר מכן לסנן ולשטוף במים קרים. הפסטה שלי כבר מוכנה. לוקחת שמן זית ומשהו כמו 3 כפות מלח, טיפה נשים בהתחלה חצי כפית ונראה, פלפל שחור, אני עושה פסטה משאריות גבינה, מה שיש. יש לי כאן חצי גביע של קוטג'. גבינה אחת לבנה, 250 גרם. אני מוסיפה גם בולגרית שיש לי ככה במקרר, איזה חתיכה. בשביל זה אתם צריכים להיזהר עם ההמלחה של הפשטידה. ככה אני מפוררת. גבינה צהובה מגורדת. יש לי גם ככה במקרר, אתם יכולים 100 גרם, 70 גרם, למעלה גם אפשר לשים אחר כך, לפני האפייה, רצוי אפילו. עכשיו אני שוברת שתי ביצים, או לפי הצורך. יכול להיות שנצטרך עוד. נערבב את הכל. אם יש לכם איזה תבלין שאתם אוהבים, מסבי טיבול שבא לכם לשים, אתם גם יכולים. תטעמו שזה מאוזן, מלוח, מתוק. סליחה, לא מתוק, מלוח מאוזן, מלח מספיק, פלפל מספיק. אפשר להוסיף אגוז מוסקת מי שרוצה. נערבב היטב, שביצים יטמעו לנו היטב באופן אחיד. זהו, כעיקרון זהו. אני מכינה שתי תבניות חד פעמיות בינוניות, זה 25 על 20, או תבנית אחת מלבנית, אני צריכה לשני שולחנות, אז אני מחלקת לשניים. דבר ראשון, או ספרי שמן, או למרוח מה שאתם רוצים, את הפסטה שלנו, לחלק לתבניות שווה בשווה.
סידרתי אותם כך, לא צריך ליישר, אלא ככה, לא להדק את הפסטה, אין צורך. קצת גבינה צהובה מלמעלה וגורדת. ומחממים תנור לחום בינוני של 170-180 מעלות. אני אופה את זה משהו כמו 20 דקות. וזהו. עד שהגבינה קצת הצהובה מלמעלה מזיבה לנו. יש פה בסך הכל ביצים וגבינות. זהו, זה נכנס לתנור. מי שרוצה טיפה שמן זית מלמעלה יכול להוסיף. ואנחנו מיד נאפה. מאפה פסטה עם גבינות, מוקרה מלמעלה, מאפה מאוד טעים, מהיר וקל הכנה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו.